שאתה לוקח את הכוסית. יאללה נו, אני אקח ככה אותו. שיער לבן. כסף. אוקיי, אתה יודע, הקסם הזה שאתה עושה, הוא מוריד לך חיים. עשיתי קסם. וואי? כן, אז אתה צריך להרביץ להם כדי להחזיר את החיים האלה. אוי אוי, לא טוב. מרצים, שחרוס. אולי, אין לי. אתה ככה חסר יותר, כך, נו. לוקחים את זה. למטה? אה, בי. אולי יש לו זה. גם גיליתי מכה חדשה. יש כאן סכינים. תראה, גיליתי איזה משהו. איך עשיתי את זה? לא יודע איך עשיתי את זה. אפשר לזרוק את הסכין גם? אתה עושה את המנפנף ככה בסכין? איקס. איקס עושה לך, עשוי זה רק דוקר, ככה. אם אני עושה וואי עם סכין, לא עושה כלום. וואי וואי וואי, ראית איך התחרתי עליו? הנה, תפסתי אותו. מה זה? מה אתה עושה? איזה קשר. אני מפסק. מה, אין לך חיים, זה ער. איי, מה אתה מרביץ לי? אני יכול להרביץ לגמרי. הסכין הזה עומד להישבר. קח, קח אוכל, אתה עומד למות. איך תפסתי אותם לפני זה? אוי, אוי. אה, יש לי איזה. מה זה? הנה, תפסתי אותו, על בי. על בי? אתה תופס? זה קצת קרוב. בי גם, אתה זורק את הנשק עליהם. היי, פאק. מה, זה לא תופס לי. הנה, כיף. תביא, לקחת לי את האוכל? איזה אוכל? לא יודע, מה היה שם למעלה? סכין. פאק. אין לי חיים, אני הולך למות. פאק! יואו, אני עוד מכה מת. תעור אותו. תביא את התפוח הזה. יש בו תפוח. או, איזה סופלקס. מה זה WF אתה? תביא! לא. חיים מלאים. איך אני מתחרה עליהם שאני עושה את ה-W קודם? את ה-Y קודם? עשיתי לפני זה נראה לי גליץ'. טסת אותי, אני לא עושה. טסתי את כל ה... כל הסכין בזבזתי על... סטאר מוב, תראה, יש לנו מוב. אתה עושה... B ו-Y ביחד. אוקיי, זה מבזבז את הסטאר, תראה, יש לי סטאר מתחת לחיים. זה כאילו קסם. אוי. השתמשתי. טוב, אני אשתמש גם. או. פאק. אפשר להתקדם יותר מהר, לא? לא, כנראה אין ריצה פה, לא יודע.
פה אוכל. אני אינשאר. יש לו מלא חיים זה. אופס, רציתי לזרוק עליו, לא עליך. פאק, תראה, הוא תפס את זה. לא, זה הוא עושה את זה. לזרוק סכין. אך, הוא תפס, מה לא, הוא תפס את הסכינים, מה זה, אי אפשר לזרוק עליו. יכול לקפוץ ולתת מכה, זה גם טוב. מה זה החשמל הזה? התחשמלתי. אסור, אסור לעמוד על זה. מה זה החבית הזאת? אי אפשר... אתה רוצה את זה? כן. אוי! אני לא רואה כלום. מה זה בוס? מחשמלת? ביבה. שתינו מביא כוכב. אוי, תשמלו. טוב, בדיוק כשהיא באה לחשמל עשית את זה. אך! כן, יש פה אוכל, היא באה לעשות גם, אז... הנה, היא באה לעשות את זה לפני זה. טוב, אני לוקח את האוכל. פאק! וואו, אתה הולך למות. תרביץ לה. מכות רגילות, לא קסמים. אדם, אתה צריך למלא את החיים, את הירוק הזה. וואו, איזה גמיש אתה. תראה את הרגל. בוא בוא נראה רגע את ה-fighting tips. Jump, attack, pick up, throw. Air special, זה jump for y. הנה, אוקיי, תראה, תראה איזה מגניב זה. מה זה, מכה חזקה? או, או, זה uppercut. אה, אוקיי. יש לך את זה גם? פעמיים קדימה ו-X? הנה, מה זה? מה זה, אתה מדבר יפנית? תשבור! אפשר לשבור את זה גם? זה בטטו, את השוטרים האלה. זה מוריד לי חיים אבל, זה נחשב כמו קסם נראה לי. אתה קפטן. שי, בוא נעזר חזק זה אפרקט הזה. שיותרים האלה מרביצים גם להם. אקסלנט. יש פה שוקר חשמלי. בוא נחשמל אותם. מה זה חד פעמי? לא? ברזייה.
כמה כסף? לא בא לך מהרוע. איזה סריה של מכות, בוא נה, זה חזק הדבר הזה. הוואי שלו. קח, קח את התפוח. קח את המקל שלו, וואי וואי. מרפי. יש לי עוד כוכב. גם ברגע שאתה תופס אותם, זה הראה לי כל מיני גרפלינג, כאילו, אחרי... איזה מה? היית איך קוראים לו דיק, זה שרקת. פוסטה. אוי וי. כן. אנחנו חיים לבוס עכשיו. קומישיונר. וואו. אוי. אוי. איפה הבאת את הבייסבול הזה? גולף. יש לו שם לעלות גולף. לא. לא טוב, נהרגתי. אפשר לי פסילה אחרונה. פסילה אחת. מזוהר ממנו. או, נבלה זה. יואו, איך אני בורח? הוא מתחיל לעשות לי את זה. זהו, הוא עושה משהו? לא, התחמק מזה. אין לו הרבה חיים. שוקר. פאק. מה זה? פאק! סליחה. היי, כל רגע הוא זז מזה לזה. אוף. אתה בא אליהם מאחור, זה תופס אותם לבד. הנה, אני הכנתי את ה... אוי אוי, חביתי את פוזט זוהר עליי. אך, מה אתה בין? תראה איפה מטריה. תראה, אני פותח עליהם מטריה. מה יש לך, ותשבור את זה, אני לא רוצה להרוס את המטריה. זה היה שם מתוצץ. וואח, וואח, וואח. אה, אפשר לברוח, זה כזה איפי. אה, יש פה כוכב. חבל. טוב, נו. אולי אני אקח את זה, רגע, אולי... אה, לא חשוב. מה, זה טוב המטריה הזאת. איזה טווח יש לזה. אה, הוואי של אמא של טוב שזה מרביץ גם מאחוריי, גם מלפניי, זה... זה שמן! זה שמן. מה זה, הוא יורק אש. אני אגלגל אותו. איך הוא פגע בי? וואו, וואו, כבר אני הלכה לך פסילה. לא טוב. מה יהיה בבוס? אתה תשאיר אותי לבד. לא, לא. מה אתה רוצה לי? תפגוע בו. או, הנה ככה.
ביג בן קוראים לו. אלה אני אעשה גם, רגע נקרא שהם יבואו. או, זה היה טוב. הוא עדיין חי. מה, היא מחזקת אותם או משהו? כן, נראה לי מחוזקים עכשיו, שהיא מצליפה בהם. פאק, אני מת. רגע, לא היה לי כוכב? לא היה לי. לא, יותר. לא! הוא כזה. אתה פה... טוב מאוד, טוב מאוד, תפגיד בה. אה, הכיסא שלה אפשר לשבור אותו נראה לי. כן, הנה, יש פה כוכב. כמה אדים יש לה, כן, יש פה נשקים. נראה לי? אה, היה הרבה יותר קל למה קודם. קודם כל שנייה זז. כן. זאת הייתה מלא אדים. בוא נראה, חקפת אותי בניקוד, מה זה? אחר, בוא נעשה אותו. פליו. או מיי! נו, דאט הרטס! אלי נהנתה מזה, מהמכות, אולד פיר. או, זה. נעשה לקר, אולי יהיה לנו שתיים אם אני אקח? כן, שתיים, לי יש שתיים. כן, אני יכול לראה זה, לתפוס את המרחוק. איך עשיתי את זה? אני אומר לפרק את היד ולשלוח אותה עד אליהם. אוי, אני הולך למות. אוהו! אלה חיים. ראית? אני תופס אותם כזה מרחוק. לא, אני מת. גם אני הולך למות. או אוכל אני לוקח. פאק, נפלתי, איפה אני? וואי, תראה, אני מחשמל אותו. כמה בקבוקים זכוכית יש פה? אה, זה גורילה. או, מה זה? הוציאה סנייפר עליך.
יורד פצצות, מה זה בזוקה? זה, זה? היי, היי, היי! מה אתה עושה? לא! וואי וואי, אני גם הולך למות. יש לך פסילה אחרונה, זהו. מה יהיה? לא, לא. טוב, לי יש פסילות. כל פעם שאני מפילה אותי לרצפה, אני חוטף את החרא הזה. כמה ניקוד עשית אבל הוא נחמד אבל אני יודע אני אין לו קומבואים כל כך אז אני מחליף עוד פעם